אתה יכול לעשות צעד קטן אליי? זהו, מצוין. תסתכל אלי בעיניים, קח נשימה עמוקה. בדיוק ושן, עמוק יותר ועמוק יותר של לב רגוע ונינוח. 10, 9, 8, 3, 2, ו1, בדיוק ככה. עכשיו תרגיש את היציבות של הגוף שלך, את כוח הכבדה שנמצא בחדר. כוח הכבדה של כדור הארץ, זה אחד הכוחות המופלאים שבורא העולם ברא. כוח הכבדה. ותרגיש איך הגוף שלך עכשיו הופך להיות יציב. יציב כמו גזע של עץ אלון עתיק, שגם אם תבוא רוח שערה, גם אם תבוא אש מתלקחת, גם אם יבוא ענן גדול, אתה יודע שהוא יישאר יציב. ואתה יודע שהדברים שיוצאים מן הלב נכנסים אל הלב, תסמני כן עם ראש שקיבלת והבנת את זה, וזה לא משנה כמה עוצמה, חס ושלום, של רוח שערה, או ענן גדול, או אש מתלקחת, תנסה לנגוע בעץ הזה, הוא רק ילך ויצמח ויהיה דבוק יותר לאדמה. הוא יקבל את הכוחות, כוחות שמתחדשים אצלו בכל רגע ורגע, כוחות שמתחדשים אצלו ברוחניות בנשמתו, בפנימיותו, במערכת העצבים שלו, בעמוד השדרה שלו. ואתה יודע שזה נכון, בדיוק. אתה יודע שזה נכון. ועוד רגע אני הולך לספור מ-1 עד 3, בספרה 3, כך תעניין תגיד ראש, אני מרגיש טוב בכל אפשרית. וכשאני אגיע ל-3, גם אתה תגיע ל-3. וכשאתה תגיע ל-3, כל הגוף ישתחרר לחלוטין ויחזור כמו לפני שהגעת לתרגיל הזה. אבל הפעם הוא ימצוא תובנות עמוקות. סמני כן עם ראש שקיבלת והבנת את זה מצוין. 1, הולך ומתעורר יותר ויותר, בדיוק ככה, בדיוק. 2, נשימה עמוקה למרכז הבטן. תרגיש את האנרגיה הזאת. שאתה קשור לכל העולם, כל העץ החיים שנמצא אצלך מהאדם הראשון ועד עכשיו. ו3, קח את העיניים ותגיד, אתה מרגיש טוב, איך אתה מרגיש? ברוך הבא, כפיים לרב רמי.